שלי בבנייה וצמיחה, הבית היהודי, הבית שלי בעפולה. צעירים וצעירות, בגיל וברוח. כאן נתנאל כהן, בן 26, יליד עפולה, מועמד מספר 2 ברשימת הבית היהודי. בשנים האחרונות ליוויתי את הנוער שלנו. הייתי הכתובת לצעירים, ויחד חוללנו מהפכה בתרבות. זאת השעה להתאחד סביב הבית של כולנו. מצביעים הבית היהודי. יחד נגדיל את הבית.